חיפשתי את כל הבני זוג, אמרתי אני אצא עם הייטקיסט, אני אמצא עם ליצן, כל התחומים יצאתי, באמת, יצאתי מישהו שהיה אלוף ביוגיו. אמרתי רק שיהיה רחוק ממני. בסוף מצאתי עצמי עם זמר, מוזיקאי, מפיק. כאילו אמרתי, טוב, מצאתי, ודווקא שם האהבה נמצאת, כי הוא מבין אותי כמו שאף אחד בחיים לא הבין אותי. מה קורה? איזה קול, אולי כדי שאני אשיר היום. יוסף, פדיחה, תקשיבי, יש לי מחר 3 הופעות, ברוך השם שיש לי כזה הרבה הופעות, נראה לי מרוב לחץ והתרגשות, איבדתי את הכל. זוגיות. דיברנו על זה שזוגיות מאותו תחום, מה אתה אומר על זה? זוגיות שהיא באה מאהבה אמיתית לאותו תחום, פעם אמרתי אין סיכוי שזה עובד וזה, חיפשתי את כל הבני זוג, אמרתי אני אצא עם הייטקיסט, אני אמצא עם ליצן, כל התחומים יצאתי, באמת, יצאתי מישהו שהיה אלוף ביוגיו. אמרתי רק שיהיה רחוק ממני. בסוף מצאתי עצמי עם זמר, מוזיקאי, מפיק. כאילו אמרתי, טוב, מצאתי, ודווקא שם האהבה נמצאת, כי הוא מבין אותי כמו שאף אחד בחיים לא הבין אותי. מה קורה? איזה קול, אולי כדי שאני אשיר היום. יוסף, פדיחה, תקשיבי, יש לי מחר 3 הופעות, ברוך השם שיש לי כזה הרבה הופעות, נראה לי מרוב לחץ והתרגשות, איבדתי את הכל. זוגיות. דיברנו על זה שזוגיות מאותו תחום, מה אתה אומר על זה? זוגיות שהיא באה מאהבה אמיתית לאותו תחום, פעם אמרתי אין סיכוי שזה עובד וזה, חיפשתי את כל הבני זוג, אמרתי אני אצא עם הייטקיסט, אני אמצא עם ליצן, כל התחומים יצאתי, באמת, יצאתי מישהו שהיה אלוף ביוגיו. אמרתי רק שיהיה רחוק ממני. בסוף מצאתי עצמי עם זמר, מוזיקאי, מפיק. כאילו אמרתי, טוב, מצאתי, ודווקא שם האהבה נמצאת, כי הוא מבין אותי כמו שאף אחד בחיים לא הבין אותי. מה קורה? איזה קול, אולי כדי שאני אשיר היום. יוסף, פדיחה, תקשיבי, יש לי מחר 3 הופעות, ברוך השם שיש לי כזה הרבה הופעות, נראה לי מרוב לחץ והתרגשות, איבדתי את הכל. זוגיות. דיברנו על זה שזוגיות מאותו תחום, מה אתה אומר על זה? זוגיות שהיא באה מאהבה אמיתית לאותו תחום, פעם אמרתי אין סיכוי שזה עובד וזה, חיפשתי את כל הבני זוג, אמרתי אני אצא עם הייטקיסט, אני אמצא עם ליצן, כל התחומים יצאתי, באמת, יצאתי מישהו שהיה אלוף ביוגיו. אמרתי רק שיהיה רחוק ממני. בסוף מצאתי עצמי עם זמר, מוזיקאי, מפיק. כאילו אמרתי, טוב, מצאתי, ודווקא שם האהבה נמצאת, כי הוא מבין אותי כמו שאף אחד בחיים לא הבין אותי. מה קורה? איזה קול, אולי כדי שאני אשיר היום. יוסף, פדיחה, תקשיבי, יש לי מחר 3 הופעות, ברוך השם שיש לי כזה הרבה הופעות, נראה לי מרוב לחץ והתרגשות, איבדתי את הכל. זוגיות. דיברנו על זה שזוגיות מאותו תחום, מה אתה אומר על זה? זוגיות שהיא באה מאהבה אמיתית לאותו תחום, פעם אמרתי אין סיכוי שזה עובד וזה, חיפשתי את כל הבני זוג, אמרתי אני אצא עם הייטקיסט, אני אמצא עם ליצן, כל התחומים יצאתי, באמת, יצאתי מישהו שהיה אלוף ביוגיו. אמרתי רק שיהיה רחוק ממני. בסוף מצאתי עצמי עם זמר, מוזיקאי, מפיק. כאילו אמרתי, טוב,